ברוכים הבאים לכולם, ערב טוב ומבורך. השיעור יעסוק בתחילתו בנושא שכולנו רוצים, הדרך הבטוחה ביותר ביהדות להצלחה. הדבר שנאמר בשיעור זו הערבות הבטוחה ביותר לאדם שיצליח בחייו. בטח כולכם שמעתם על פוטיפר. מי זה היה פוטיפר? אדם לא חיובי, רשע, אין בו שום דבר טוב ביהדות, היה אדונו של יוסף במצרים. פוטיפר, סריסו של פרעו, כך הוא היה מכונה על פי תורתנו הקדושה. פוטיפר, סריס פרעו. הגיע פוטיפר והוא ראה את יוסף מתנהל בבית ואמר, וירא אדוניו, בעצם ראה פוטיפר כי אדוני איתו. פוטיפר ראה שבורא עולם נמצא ביחד עם מי? עם יוסף. תאמרו לי, ציבור יקר, אחי ורעי יקרים, איך כזה רשע רחוק מכל דבר שקשור ליהדות, אוכל נבלות וטרפות, סליחה על הביטוי, בתינופת גרועה לגמרי, איך הוא יכול לראות בעיניים שלו השליליות הגויות שבו עולם נמצא ביחד עם יוסף הצדיק? וירא אדוניו כי אדוני איתו, זה ייתכן? הוא היה גוי, מה לו ולבורא עולם בכלל? מה לו ולבורא עולם? שאלה מובנת, שאלה פשוטה, שאלה מתבקשת. אחי ורעי היקרים, התירוץ של השאלה זה המתכון הבטוח ביותר להצלחה. אומר מדרש תנחומה על הפסוק וירא אדוניו כי אדוני איתו, אומר מדרש תנחומה כך, אדונו של יוסף, שזה פוטיפר, ראה אותו כל פעם ממלמל מילים בפיו. הוא בא להגיש אוכל לאדונו פוטיפר, ממלמל. יוצא משם, ממלמל, מוציא משפטים לא מובנים מהפה. הולך, קונה דברים לאדונו, מנקה את הבית, עושה ספונג'ה, מנקה את הגינה, קונה דברים, עושה כל מיני פעולות שהם ממלמל מלמולים בפה שלו. הוא רוצה משפטי, ממלמל מלמולים. פוטיפר לא הבין מה הוא רוצה מהפה שלו. פוטיפר לא מבין מה העבד יוסף מוציא מהפה. מה הוא רוצה מהפה שלו? אמר פוטיפר, אני מתחיל לפחד. שהוא לא עושה לי כאן איזה כישוף, לא מוציא לי כאן איזה מילים חמורות שיעשו לי עכשיו את הבית כאן. אומר, מה הוא מוציא מהפה? מה זה הדברים האלה? אור מותק, ידידי וראי. הגיע פוטיפר, אמר לי יוסף, בוא אליי שנייה. תגיד לי, מה אתה מוציא מהפה שלך? מה אתה מוציא? דניאל היקר ואביעד, הרשע הזה פוטיפר אומר ליוסף, מה אתה ממלמל? מה אתה עושה לי כאן כישופים בבית? מה אתה מוציא כל מיני מילים לא טובות בבית שלי? יוסף היה אלה, נער צעיר, מסכן, הגיע עם כזו ביישנות, הוא בא ואומר לפוטיפר, פוטיפר, אני בחיים לא הוציא שום מילה רעה לבית כאן, בחיים לא הוציא שום משפט רע, אתה יודע מה אני מוציא מהפה שלי? אני יוסף, אני העבד שלך פוטיפר, אני רוצה לעשות מלאכתי נאמנה, אז שאני מגיש לך אוכל, אתה יודע מה אני אומר? בורא עולם, תן בבקשה שהאוכל הזה יהיה טעים לאדוני פוטיפר, אני אמצא חן בעיניו, שלא יזיק לי, שלא יציק לי, שלא יהיו בעיות. אומר לו שאני יוצא מהבית כאן עם הצלחת הריקה שכבר אכלת, אומר בורא עולם, אנא ממך בבקשה שאדוני יסבע מהאוכל שהגשתי לו, שלא יכעס עליי. אומר לו, אני כל כך עבד נאמן לך, כל צעד ושעד שאני עושה כאן מתחילה ועצוב, אני מבקש מבורא עולם, תן שאני אמצא חן בחסד בעיני האדון שלי. כל מה שאני אעשה, יהיה על הצד הטוב ביותר, שלא יהיה לי בושות, שאני לא אתבזה, שאני לא אמעול בתפקידי. שמע את זה פוטיפר. מה שיוסף אומר לו, הוא לא האמין. אמר לו, תשמע, אם אתה באמת ככה כל פעם מדבר, מוציא מהפה, אני מצדיע לך. כל הכבוד לך. כל הכבוד, אני מצדיע לך. כל הכבוד לך.
אם אתה מוציא כאלה משפטים מהפה, אתה כל כך בעצם נאמן אליי? אכפת לך שאני אוהב את האוכל? אכפת לך שאני אשמח שיהיה לי טוב? אני מצדיע לך, כל הכבוד, מודה לך, תודה. תודה. דניאל מוטה, תשמע משהו מדהים, מדהים. אומר הגאון בעל שומר אמונים, רבי אהרון ראטה, כותב ככה, דע לך, אם אתה תרצה לדעת למה התורה העידה על יוסף שהוא המוצלח הגדול ביותר שיש, אומר השומר אמונים, אם תרצה לדעת מסוד ההצלחה של יוסף, שהוא הצליח בכל אשר הוא עשה, אומר השומר אמונים, אם תרצה לדעת מהי השיטה להצלחה בחיים, שיטה שהיא בדוקה ומנוסה, שכל מי שמיישם את זה הוא מצליח בצורה ודאית, ברורה ומוחלטת, אומר השומר אמונים, אם תעתיק את ההנהגה של יוסף, מובטח לך שאתה תצליח בכל דבריך בחיים. כל דבר ודבר שתעשה, בורא עולם ישלח לך ברכה. כל צעד ושעל שתעשה, תראה חותמת של בורא עולם, עשה והצלח. כל עבודה שתפתח, כל עסק שתקים, כל עבודה שאליה תלך, אתה תראה פתאום סיעתא דשמיא. הצלחה כל כך גדולה מלמעלה, בצורה שאין כדוגמתה. אין כדוגמתה בכלל. אומר השומר אמונים, איך? אם תעתיק את מה שעשה יוסף. ובכן, מה עשה יוסף? כל פעם שהוא הגיש אוכל לאדונו פוטיפר, עשה כל פעולה שלא תהיה, שם שמיים היה שגור בפיו. בורא עולם שהאוכל יצא טעים. בורא עולם שאדוני ישמח מהעבד שלו. בורא עולם שלא יהיה לי בושות. ושהוא סיים ויצא, סיים את העבודה שלו, אמר תודה רבה בורא עולם שזכיתי לעשות מלאכתי נאמנה. אומר רבי אהרון ראתה, אם תמיד בפיך יהיה שם השם שגור, בורא עולם תן לי הצלחה, בורא עולם תעזור לי, בורא עולם תעזור, תעשה לי. ושאתה יוצא דניאל, תיתן תודה לבורא עולם. אומר רבי אהרון ראתה מפורש, מובטח לך הבטחה ברורה, בדוקה ומנוסת, שיתן לך הצלחה בכל אשר תעשה. וזה משהו מדהים, אחי ורעי היקרים, מי לא רוצה בדורנו הצלחה? כמה עסקים קורסים, כמה אנשים מפסידים את מקומות עבודתם, כמה משפחות, לצערי, אין בהם הצלחה. תמיד אני מגדיר את זה, כמה משפחות יש של ילדים יתומים, אבל בחיי הוריהם. הם חיים כמו שאין להם אבא ואמא. כמה כאלו יש? כמויות. האדם צריך שתהיה לו הצלחה בחיים. מה המתכון להצלחה? אומר הגאון בעל השומר אמונים, תעתיק מה שעשה יוסף הצדיק. שם שמיים היה שגור בפיו על כל צעד ושעל. ושהוא סיים, אמר תודה רבה בורא עולם. תודה רבה, השם יתברך. אומר, דע לך, אם אתה תחיה בצורה הזו, תחיה בכיוון הזה, דע לך, זו הבטחה, אביאל, זה בדוק ומוזה שתצליח. אגב, מי שרצה לשמוע את לשונו של השומר אמונים, כותב ככה, מאמר השגחה פרטית, פרק חב ג' אור, הוא אומר, כיוון שכך הייתה הנהגתו של יוסף, לכן התקיים ביוסף, וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. וואי, וואי, וואי. כיוון שביקש להשם על כל דבר, והודה לו על כל דבר, זכה להצלחה מעל הטבע. אומר הגאון בעל השומר אמונים, כן הוא בכל אדם ואדם, אם יהיה שם שמיים שגור בפיו, כל פעולה שיעשה, הוא יצליח. הבטחה! הבטחה בדוקה ומנוסה. כי אלה שמתדבקים באמונה והשגחת השם, הם מושגחים בהשגחה פרטית ועליונה מלמעלה, כי בורא עולם משלם מידה כנגד מידה. כמו שאתה משגיח על מעשה השם, כך משגיחים עליך. תשמעו, אני אישית התחזקתי בצורה לא רגילה מהמילים האלה. תראו, נאמר על יוסף, כל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. דניאל, מה הכוונה כל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו? כל אשר הוא עושה, כל. פתח מספרה, פתח שוארמה, פתח לפה עם סלטים, פתח פיצוצייה,
פתח משרד עורכי דין, אני אומר, רק פתח, בלי עין הרע, קליינטים וקליינטים, ואיזה טעים, תודה רבה, חבר מוביל חבר. שמה? נהיה לו ביקוש חבל על הסף. כל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. מה זה? רק מניח את הידיים, עושות פרי. רואה ברכה. לא אני אומר את זה. התורה אומרת את זה מפורש. פרשת חומש בראשית, פרק למת, פסוק ג' שם נאמר שאדוניו של יוסף ראה שהוא מצער, ראה שאדוני איתו, שאל אותו, מה זה? מה זה המלמול הזה? הוא אומר, מה אתה רוצה? נושא עבודתי נאמנה. מבקש מהשם שתהיה ברכה, שתהיה הצלחה, והכל. ומודה להשם על הכל. אומר השומר אימונים, לכן נאמר על יוסף כל אשר הוא עושה. אדוני מצליח בידו. אתה רוצה להצליח, ידידי? אתה רוצה להצליח, אחי היקר? זו הדרך הבטוחה ביותר שיש. המתכון הבטוח ביותר להצלחה, עם שם שמיים, יהיה שגור בפיך. הולך לפתוח עסק, הולך לעשות קניות, הולך לבדוק רכב, הולך לבחור דירה. כל דבר שלא יהיה בעולם, שם שמיים. בורא עולם, תן לי סיעתא דשמיא. בורא עולם, תן לי הצלחה. בורא עולם, תעזור לי. כשאתה מסיים, תודה רבה השם שהצלחתי, שראיתי, שלא התאכזבתי. אם יש שם שמיים שגור בפיך, ותודה אחרי הכל, זה המתכון שעליך יהיה נאמר, כמו שנאמר על יוסף הצדיק. כל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. שנזכה בעזרת השם כולנו להצלחה, בדוקה ומנוסה, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.